המשמר ינדגל את נשקו. דגל, שק. הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון. יקיריי, בכותל התקווה והדמעות הזה הערב, 50 שנה לשחרור ירושלים, אנו זוכרים. החירות שלנו קדושה, קדושה וקשה. אנחנו יודעים, יש מחיר לקיום שלנו כאן, לחירות שלנו. יש מחיר ואנחנו ביראה ובאימה נכונים לשלם אותו. משפחות יקרות, אנחנו חיים את הזכות. אתם שילמתם את המחיר, את מחיר חירותנו הנקנית בדם. הזיכרון של הבנים והבנות, יקיריי, המחיר הנורא של הקיום שלנו כאן מטיל עלינו חובה לדאוג ביום ובלילה לעשות הכל, הכל, כדי לעמוד במשימה. ראשית, להבטיח את ביטחון אזרחינו, את ביטחונה של מדינת ישראל. שנית, לעשות כל שביכולתנו כדי להבטיח את שלום חיילינו בביצוע משימתם. עלינו להיות יותר מוכנים ממוכנים, יותר מצוינים ממצוינים. תמיד לבדוק את עצמנו, תמיד רוחים, תמיד מקדמים בצעד, תמיד עסוקים. לא במניעת המלחמה הבאה, אלא במניעת המלחמות הבאות, בכל כלי ואפיק העומדים לרשותנו. כל עוד בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה